להקריב ביום חג השבועות לחם חמץ מנחיתה חדשה. הקורבן היחיד זה לחם חמץ ולא לחם אלא שני לחמים. אנחנו ננסה קצת להבין פה, יש כאן שני לחמים. שני לחם, זה גם היה שני כבשים. שמה. חוץ מ... יש כבשי הצוות, יש שני לחם, שניים. בניגוד לעומר. שין זין. שומעים? לא, שין זין אמרתי, לא זכור את העומר. אמרתי שין זין. שין מצווה שין זין. מצווה שין זין. שבועות. חג השבועות, כדאי שנשים לב אליו. מה הוא חג השבועות? הוא... אין לו תאריך. חג השבועות אין לו תאריך. התאריך שלו לפעמים זה היה ה', לפעמים זה ו', לפעמים זה היה היום, זה ו', בגלל הלוח שלנו. אבל בזמן שהם מקדשים על פי עלייה, אין לו תאריך. זה בנוי על הספירה שלנו, על ההכנה שלנו. כבר דיברנו מה זה ספירת העומר. ב-48 דברים יש, התורה נקנית בהם. ודרך ארץ קדמה לתורה, זה 49 דברים שאמר על עומר. זאת אומרת, שבועות בה, על ידי הכנה שלנו. רמז לדבר גם כן, הלחם. קורבן העומר זה מנחה ככל המנחות, סולת. זאת אומרת, זה מנחה, בדרך כלל המנחות הן בצק. עוד מה? בצק. חיטה. כן, אבל בצק, לא לחם. לא לחם אפוי. חוץ מלחם הפנים. לחם הפנים זה לחם. יש לנו מעט קורבנות שהן לחם. זה קורבן של לחם. בניגוד לעומר. עומר זה כמו מקור כל המנחות, שזה בצק. פה זה כבר לחם. למה לחם? זה אחד הדברים שמסמל לאדם את העמל שלו. חז"ל אומרים ככה, בשעה שאדם הראשון אמרו לו ואכלת את עשר השדה, אמר מה אני? ובין כי נאכל בעמוס אחד, אמר לקדוש ברוך הוא, בזה אתה תוכל לתוכל לחם. אמר לקדוש ברוך הוא, ואכלת את עשר השדה, אז אמר אני אוכל כמו פירות, כמו בהמות, אמר לקדוש ברוך הוא, אתה תאכל לחם, אבל אתה תצטרך הרבה לעבודת זה, בזה אתה פחה תאכל לחם. את הלחם אתה תצטרך לזרוע, לקצור, לדוש, לטחון, ובסוף זה יהיה לחם. לחם מסמל את ההשלמה של האדם לבריאה, כמו שגם כתורנוסופוס הרשע רצה ללעוג על הברית מילה שלנו, שכאילו אנחנו אומרים שמסע הקדוש ברוך הוא לא שלם. אנחנו פוגעים בקבות שמיים שאומרים שהבריאה לא שלמה שאנחנו צריכים להשלים אותה. מה עשה רבי עקיבא? רבי עקיבא ידע קודם שהוא רוצה לשאול את השאלה הזאת. אז הוא לא נתן לו לשאול את השאלה, אלא הוא כיבד אותו. כיבד אותו בשיבולים. שאל אותו, אני פרה? אמר לו, לא, לא, חלילה. הרבנים תביא יוגה. או, הרבנית שלך ידעת לפעות נפלא. את ההוגה עשתה הרבנית, את השיבולים עשה אלוקים. נו, מי עשה יותר יפה? הוא ככה הביך אותו, אחר כך אמר, רציתי לשאול אותך באמת על המילה, אמר, תראה, הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נשלים. גם שבועות אנחנו צריכים לספור קודם. אין לשבועות יום משלו, זה לא מוכן מאלוקים, זה מוכן מצדנו. אם היה לזה תאריך, זאת אומרת, זה היה יום אלוקים. אנחנו צריכים לספור שבועות קודם, אחרי זה נקרא חג השבועות שאנחנו סופרים את השבועות קודם, כדי לומר ש... לכן גם משה רבינו הוסיף יום אחד מעצמו, זה בכלל, לפי רבי יוסי, חידוש עצום, שהקדוש ברוך הוא הוריד את התורה דווקא ביום שמשה רבינו החליט להוסיף מעצמו, כדי לומר לנו עד כמה אנחנו שותפים. ככה זה כל החגים, זאת אומרת, הדור השבוע... השבועות זה יותר מכל החגים, לכל החגים יש תאריך לשבועותיהם.
כשיש תאריך, זאת אומרת, זה מוכן ועומד. אנחנו רק עושים את תאריך קידוש החודש. זה כתוב לנו כקידוש החודש. כן, אבל פה אפילו תאריכים. קידוש החודש לא יעזור. כי לפעמים זה היה בה', לפעמים זה היה בו', לפעמים זה תלוי קידוש החודש, אם היה שני ימים או יום אחד, זה תלוי היה בעדת הלבנה. אם הסנהדרין קיבלו את העדים, לא קיבלו את העדים. היום זה דוח קבוע, אבל בזמנם זה לא היה קבוע, זה היה תלוי בראייה. זאת אומרת, את השבועות אנחנו היינו צריכים לעשות. זה דבר ראשון. דבר שני שצריך להסביר, זה חמץ. מצא, פסח זה מצא, העומר מתחיל. אנחנו סופרים לעומר, אנחנו רוצים להראות את הקשר בין העומר לשבועות. אנחנו סופרים כל הזמן לעומר. העומר היה מצא, וכאן זה חמץ. הקורבן היחידי, חוץ מלחם, לא חוץ מלחמי תודה, ששם יש גם חמץ, לא כולו חמץ, יש חמץ. לא זה חמץ, למה חמץ? הזוהר הקדוש אומר, המצה זה לחם דיאטטי. המצה היא זה לחם דיאטטי. מצה, לחם דיאטי? כן, כך קורא לזוהר. בכלל זה דיאטי. הזוהר קורא לזה נעם דאסוותא, לחם דיאטטי מבחינה רוחנית. מבחינה רוחנית, זה מצה, לחם, עוגות ולחמים יותר טעימים מהמצה. המצה נקראת לחם דיאטטית מבחינה רוחנית. למה? אבל נסתכל טוב, חג השבועות יש שני דברים, שם מתחילים להביא את הביקורים, פירות, הפרי ומתוק. כתוב, כל שעור וכל דבש לא תקטיר ממנו של השם. בבית המקדש לא מביאים לא את השעור ולא את המתוק. מה הסמל שלהם? החמץ זה סמל של הגאווה, ההתנפחות שהבצק מתפח. והמתוק זה סמל של התאווה, שני הדברים האלה הם שליליים. אבל כוחה של תורה להפוך את זה לחיובי. לכן אנחנו אוכלים חמץ. כתוב, בראתי יצר רע, בראתי לו תורה תבלין. בראתי יצר רע, אבל התורה היא תבלין של יצר רע. מה זה תבלין? זה לא רפואה. כי אם זה רפואה, אז לא צריך מכה ולא צריך רפואה. אלא, מה הכוונה? זה מתקן, לכן כתוב, הרוצה לנסך יין בזמן הזה שם בית המקדש, מה יעשה? ינסך יין לגרונם של תלמידי חכמים. לכן גם נאמר בגמרא, בוויכוח, איך צריך לחוג את החג היהודי. יש פסוק אחד שנאמר חג לשם, פסוק שני נאמר חג לכם. רבי שוע אומר שהכוונה שצריך להשתמש בשניהם, חצי לשם, חצי לכם. בכל חג צריך להיות גם מוכני וגם גשמי. רב לזר אומר לו, כל חג יכול להיות לפי הבחירה של בן אדם, או כולו לשם או כולו לכם, כל אחד יכול לבחור איך שהוא רוצה. אומרת הגמרא, חוץ מחג השבועות, בחג השבועות חייבים לאכול ולשתות. למה? אומרת הגמרא, יום שניתנה בו תורה לישראל, זה לא הסבר. יום שניתנה בו תורה לישראל, הפוך היה צריך להיות. כל היום לומדים, אבל על הזמן. למה פה רב לזר גם מחייב לאכול ולשתות? כי זה בא לומר לנו שהתורה באה לקדש את החיים. לא להבריח אותנו מהחיים, לא לנתק אותנו מהחיים, אלא לקדש את החיים. ולכן גם ביקורים, שזה מתוק, מביאים בשבת, מתחילים להביא בשבועות, פירות האילן. כל שעור וכל דבש לא תקטירו ממנו של השם. לא מקריאים את זה למזבח, אבל אוכלים את הכהנים אוכלים את הלחם חמץ דווקא. ואז האנשים מביאים את הביקורים לבית המקדש. לומר ששבועות זה בגלל שזה חג מתן תורה, אנחנו יודעים איך לנצל את החיים. גם הגאווה וגם התאווה. אף על פי שכתוב, הר סיני, הסמל של הר סיני זה הסמל של ענווה. אתם מכירים את הסיפור שהתבור והכרמל באו בגאוותם ומראים מאוד בולטים בארץ ישראל ורצו שהתורה תינתן עליהם. הם נפסלו. למה? הם בעלי גאווה, אז נתנו אותה על הר סיני, שהר סיני זה קריה, זה כלום. והנה, יש שאלה שזה יפה מאוד של חידוש הערים ממני. אז למה צריך הר? שיתנו את זה בבקעה בכלל. יש לשון בגמרא,
ושמת משבעל גאווה ושמת ובחרם שאין לו כלום. תלמיד חכם צריך שיהיה לו שמינית שבשמינית, משהו קטן גם כן, צריך להעריך את עצמו. אם לא מעריך את עצמו, זה לא טוב. זאת אומרת, לכן אנחנו בשבועות אנחנו אומרים שמותר לתלמיד חכם. כמה דברים יש? למשל, מותר לתלמיד חכם לפרסם, אם הוא מגיע למקום שלא מכירים אותו ולא נותנים לו את המעמד שלו, מותר לו לספר שהוא תלמיד חכם. והגמרא אומרת גם שהוא צריך לשמור על הכבוד שלו. כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, אינו תלמיד חכם. מה נחש? נחש נוקם ונותר. תלמיד חכם גם צריך להיות נוקם ונותר. הגמרא מסבירה מה הכוונה, שמישהו פוגע בו, הוא לא מוחל לו עד שהוא לא מבקש סליחה. כשהוא מבקש סליחה, מיד מוחל, אבל הוא צריך לשמור על דיסטנס מסוים. לכן אני רוצה לומר שזו הכוונה, הלחם הרטיטי זה בפסח. אנחנו אוכלים, זה גם כן מסמל את הענווה וגם מסמל שאי אפשר לאכול הרבה. כמו שדיברנו את מה שאומר אברבנאל, אברבנאל מסביר מדוע אכלנו מצות בפסח, לא רק כשיצאנו ממצרים אכלנו מצות, אלא גם במצרים. שהמעבידים לא נתנו לנו לאכול לחם שלא נאכל הרבה. שהמצה היא לא מאפשרת לאכול הרבה. לכן זה נקרא לחם דיאטטי. יש בו גם סמליות שלא גאווה או ענווה, או נמוך, הוא לא מנופח. וגם סמל למניעת התאווה. זה הכל היה... המעלה של עם ישראל בישנים האחרונים גם לחסדים וענבים, כי אתם המעט מכל העמים. אבל בשבועות אנחנו צריכים גם לומר שיש גם תפקיד גם לגאווה וגם לתאווה. יש אדם מנצל אותה לעבודת השם, כמו בשבת, שיש מצוות עונג שבת. שבועות יש גם ביקורים, שזה פירות האילן, וגם לחם חמץ. זהו מה שאנחנו צריכים לשים לב. עוד נקודה. שעורים זה בדרך כלל נקרא מאכל בהמה. אמנם אנחנו אוכלים גם היום שעורים, בצ'ונט אוכלים את השעורים, את הגריסים. בביסקוויטים שמים קצת קמח של שעורה. יש כמה מיני מאכלים היום שמערבבים את זה דווקא קמח שעורים. הם אומרים שזה... ביר? מה? ביר? ביר? בירה גם, כן, כן. ויסקי? אבל השעורים בעיקר נקרא בזמנם היה מאכל בהמה. זה סמל של מאכל בהמה. ויסקי זה מאכל אחד כן, אבל... מהיקרים. נכון, אבל בצורה של השעורה, שרואים את השעורה, זה נקרא מאכל בהמה. לחם נטו מסעורים לא עושים. עושים את זה עם תערובות, או כמו שאתה אומר, בירה, משקאות חריפים, אבל השעורה עצמה נאכלת בעיקר לבד. אנחנו אוכלים את זה בחמין, עושים את זה או במרק. אבל ככה בדרך כלל לחם לא עושים מזה בשביל בני אדם. זה נקרא מאכל בהמה. וחיטים זה אדם, מאכל אדם. זה מה שכאן. משורשי המצווה, לפי שאומר כאן, לפי שחיטים למאכל אדם, על כן ראוי לחינם בעניין שאדם נהנה וניזון מהם. לכן אומר זה לחם וגם... בניגוד לעומר, העומר זה שעורים וגם קמח, זאת אומרת לא לחם, רק בתור בצק כזה. אבל רגילים לומר ככה, האדם נולד, יש פסוק באיוב, ואיל פרא אדם יוולד. רש"י בקהלת מסביר, האדם נולד כמו איל פרא, כוחות לא מרוסנים. יש לאדם בלידה כל מיני כוחות. כמו עיר פרק, כמו חמור בר, שאי אפשר לרסן אותו, אבל האדם בכוחו, והוא צריך, ומזה הוא מוליד את האדם. כאילו על ידי תורה, אנחנו אומרים, אתם קוראים אדם ואין אומות עולם קוראים אדם. האדם השלם זה עם ישראל, אדם. אומות עולם זה רק האדם, אבל רק עם ישראל נקרא אדם. אדם, מה זה אדם? אדם מלמד אותנו על סמליות של שלמות. התורה משלימה את האדם. כמו שהרמב"ם מסביר שהתורה
כאילו, הרמב"ם לוקח את השיטה של אריסטו, של הדרך הממוצעת, שביל הזהב. אומר שמצוות התורה מחנכות אותנו ללכת בשביל הזהב, בשום קיצוניות לא. וזה גם כן הזכרנו שבועות. הגוי מבין או דיסקוטק או מנזר. הוא לא יודע מה זה לאכול לשם שמיים, שבת. גוי לא יכול לשבות בשבת. הוא לא מבין את המושג הזה של אוכלים ושותים, ושותים יין והכל לשם שמיים. זהו התורה לימדה אותנו, ולכן אנחנו נקראים אדם, ולא מות העולם אדם. זאת אומרת, השלמות האמיתית זה בא דרך התורה. לכן אנחנו את המחל אדם אוכלים בשבועות, מפגישים את מחל אדם בשבועות, לחם, לחם וגם חמץ. בהתחלת הדרך אנחנו מביאים את העומר של מחל שעורים, וגם לא לחם, עוד לא מושלם במחל אדם. כדי לומר לנו שאדם נולד לא מושלם, האדם צריך להשלים את עצמו. זה התפקיד של בעלי אדמות, להשלים את עצמנו. חשוב מאוד אולי מה שאני נזכר כרגע, אחרי מלחמת ששת הימים, אחד הסופים השמאלנים רצה לחזור בתשובה. הוא השתפך ואמר, אני מטפס על הר סיני ואני לא מרגיש שאני לא מגיע. הוא לא הבין את סוד החיים, שהחיים זה תמיד לעלות, לעלות על הר סיני. אנחנו אף פעם לא מגיעים לפסגה, כי תמיד יש כמו האופק. כשאנחנו מגיעים אל האופק, יש אופק חדש. אדם צריך תמיד לשאוף לעלות. אז זאת אומרת, זהו ספירת העומר. מתחילים מסעורים, מגיעים לאדם, אבל גם אז צריכים לדעת שהאדם, אדם, זה עוד לא מושלם. יש לו תמיד שלב נוסף. לכן עם ישראל נקרא נער ישראל בערבי, הוא תמיד מבחינת ילד. הוא לא נח על זה בדפלה, הוא תמיד צריך להתקדם עליו. אבל גם כשהוא מבוגר, לכן גם כן חז"ל אומרים שאדם מתחתן בגיל מבוגר גם כן, אפילו אם היה לו אישה וילדים בגיל צעיר שהתחתן עליו, גם לערב על תנ"ך. בבוקר זרז האח אבל לערב על תנ"ך. תמיד אדם צריך להתקדם, הוא לא הבין את זה. הוא הרגיש לא טוב, הוא הרגיש שהוא מטפס על הר סיני ולא מגיע. הוא לא הבין את הסוד הזה שצריך תמיד. זה מהעומר עד שתי הלחם. בא לומר, לא ששתי הלחם זה הסוף, שתי הלחם זה הישג. אנחנו צריכים לדעת שכל הישג זה מטרה. כל הישג זה מטרה, למרות שיש מיד מטרה יותר נעלית, אבל כל הישג זה מטרה. דיינו, לכן אני חושב שכל יום זה מצווה בפני עצמה. כי הרי זה פלא, ספירת העומר זה דבר מוזר מאוד. אם אנחנו רואים שזה מצווה אחת, 49 ברכות, יש למה מברכים 49 ברכות? על מצווה אחת לא מברכים 49 ברכות. אז המחלוקת אם זה כל יום מצווה בפני עצמה או שזה מצווה. זה ממש משהו. לא, אני רוצה לומר שזה מה שמלמד אותנו, שכל יום זה סגל גם כן. אם מברכים כל יום, אז משהו שזה כל יום מצווה חדשה. לא, אבל זה לא ככה, הפוסקים לא הסכימו איתך. אני רוצה לומר שזה בא לומר לנו, שאומנם המצווה היא לטפס עד הר סיני, להגיע לשבועות להיות אדם, אבל כל יום זה הישג בפני עצמו. הברכה של כל יום שאתה מברך, הספירה של כל יום ויום, זה בא לומר לנו שתדע לך שכל הישג כשל עצמו זה גם כך חשוב. לא רק השלימות חשובה, אלא כל הישג והישג כשל עצמו חשוב. לכן סופרים 49 יום עם ברכה לכל יום. כי כל יום ויום זה הישג לעצמו. וזה חשוב מאוד שנדע, יש מי, לא זוכר מי זה אמר את זה, אולי הרב עובדיה, אני יודע, כתוב, מצווה של אדם צריך להסתפק במועט. יש אדם שמח בחלקו, לא להסתפק במועט, אלא גם שמח בחלקו. אדם צריך שמח בחלקו. אומר שמח בחלקו זה גם ברוחניות. הרבי בחדר לימד אותנו יסוד גדול. אומר ככה, לב חכם לימינו. לפחות את זה למדתי. כן, לצד ימין של הספר, לפחות את זה למדתי. לב קצין לשמאל הרב, אוי, כל כך הרבה יש עוד ללמוד, לא למדתי כלום, זה מייאש אותי. החכם אומר, למדתי לפחות את זה, עכשיו יש לי מרץ, אני אמשיך עוד הלאה. למדתי משהו, אפילו שלא הרבה, אבל למדתי, הצלחתי להשיג.
זאת אומרת, ספירת העומר מלמד אותנו גם לשמוח בכל חלק וחלק מהשלמות. לא רק השלמות היא מעלה, אלא כל חלק מהשלמות היא מעלה. אז בקיצור, אז זה מה שאמרנו. מתחילים עם החמור, עם לחם בהמה, עיר פרה, אדם יוולד, ולכן אנחנו בשבועות יכולים לשאול את התורה. על ידי אנחנו יכולים לזכות לשלמות האמיתית, אדם יוולד. עכשיו למה שניים? עומר זה אחד, ושתי הלחם זה שתיים. קורבן אחד, פה זה שתיים. למה שתיים? עכשיו בואו ננסה לראות למה שתיים. כתוב, אני לקחתי את המדרש. המדרש אומר, בישת חיים, שזה שיר התורה, כתוב, חול שנים מלבושה, אל תקרא שנים אלא שניים. מכירים את המדרש, נעשה ונשמע, זכור ושמור, התורה היא כפולה, אל תקרי שנים, מעבדים ועשתה שש ולבוש, מלבושה שנים. מה זה שנים? לשון שניים. אני רוצה לומר שפה חשוב מאוד השניים, מה זה כאן השניים. שניים, שנים זה שניים. מה העניין של שניים? תורה שבכתב, תורה שבעל פה. קיבלנו שני תורות במעמד הר סיני. שני לחמים. אנחנו עשינו נעשה ונשמע, זה שני דברים. כשחתנו בעגל, איבדנו את הנעשה, אמרנו על הקבל ברור, איבדתם אחד, תשמרו לפחות את השני, את הנשמע. בוא נראה קצת את הדברים האלה כאן. איך ש... מה שאני חושב שיש כאן. נעשה ונשמע גשמיות ורוחניות, עולם הזה ועולם הבא, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, תורת הנגלה, תורת הנסתר. תורת הנגלה, תורת הנסתר. כמו שאמר שעה, זה לקחתי מהמרשה. המרשה אומר, מדוע ניתנו שני כתרים בהר סיני? כשאמרנו נעשה ונשמע, ניתנו לנו שני כתרים. הוא אומר, אחד זה כדגל תורת הנגלה, ואחד זה תורת הנסתר. עכשיו ננסה קצת להבין מה זה שבועות. אני רוצה לומר גם כן יותר מזה, עם ישראל והגויים. לדעתי גם שתי לחם זה עם ישראל והגויים גם כן. למה? במעמד הר סיני, כל לוח, כל דיברה ודיברה נאמרה בשבעים לשון. מצד אחד, רק אנחנו היינו במעמד הר סיני, את יתרו שלח משה הביתה, שלא היה במעמד הר סיני, כי הוא לא ראוי למעמד הר סיני. ומצד שני, כל העולם כולו רעש, ובאו אל בלעם ושאלו, הקדוש ברוך הוא מרחיב את העולם, אמר לו, השם עוז לעמו ייתן, אבל נותן תורה לישראל. אבל כל העולם שמע, בשבעים לשון. אומר המדרש, למה בשבעים לשון שכל אומה ואומה תשמע בלשונה? התורה ניתנה גם בשבעים לשון. גם לנו, באופן מיוחד, וגם להם. זאת אומרת, יש חלוקה. יש חלק בתורה שרק אנחנו לומדים אותה, אסור לגוי ללמד אותה, ויש חלק שגם אנחנו צריכים ללמד את הגויים, והגוי צריך לדעת את זה. יש כאן תורה וגם תורה שבכתב, תורה שבעל פה. אני חושב שיש כאן דבר נפלא, מה שאני תמיד מצביע. התורה שבכתב היא נשמרת בצורה לא רגילה. הברית החדשה, למשל, יש שם יותר גרסאות ממילים. לפחות 150 אלף גרסאות. 150 אלף או מה? גרסאות. 150 אלף? כן. יותר מגרסאות ממילים. כל... תיקח ספר שאנשים כתבו אותו, מדרשים, שעבר כתבי ידות. יש המון, המון גרסאות. אין ספר כמעט שאין בו גרסאות. אפילו איגרת רב שרי רגאות. יש נוסח אשכנזים, צרפתי ונוסח ספרדי. שומע כל מיני שינויים. כל ספר שנכתב בכתב יד, יש שם גרסאות. תנסה בעצמך לראות מכתב שכתבת ואחר כך התקת אותו, תראה כמה שירים עשית בין הפעם הראשונה לשנייה. כזה הרקע. אפילו לא הרקע. אפילו רק אתה רוצה לכתוב, בגלל שזה יהיה בקושקש קצת, עשית תיקונים, ואז עכשיו אתה כותב את זה שזה יהיה נקי, תראה שיש שירים. אתה לא יכול לכתוב אותו דבר.
בכתב, תסתכל במכתב שאתה כתבת לעתירה שיש לנו. התורה נכתבה... זה בעצם עוד הלכמה. אבל תראה את התורה, נכתבה באלפי פעמים, באלפי מקומות, באלפי שנים הבדלים, וזו אותו תורה. זה נס מיוחד. נס מיוחד על התורה שבכתב, תשמור אותו. ולהפך, תורה שבעל פה. התורה שבעל פה צומחת כל הזמן. אין ספר יהודי שתלמד אותו שלא צומח. הנה, אפילו החינוך שלידי. יש פה הערות, אומנם זה באנגלית, לא משנה, זה לא רק תרגום, זה גם תוספות. אין ספר יהודי, אבל יותר מעניין, תן לי את החומש, אני אראה לך משהו. תראה את החומש. זה התורה שבכתב נשמרת, זה הטקסט. אבל מה קורה מסביב? פה בא גר, והשלים את התרגום עם פירוש. פה בא רש"י, שזה יהודי. פה למעלה יש את המספרים של הפרקים, מי זה? נוצרים. זה נוצרים. התורה שייכת לכל... לגוי אמנם יש חלק קטן מאוד, רק החלוקת הפרקים, אבל בכל זאת יש לו חלק בתורה. ניסו בכל מחיר לשנות את זה, אתם יודעים שניסו, לא הלך. ניסו לעשות את החלוקה היהודית, יש חלוקה יהודית, לא הלך. כיוון שבדפוס הראשון היה חלוקה של הגויים, כך זה נשאר, זה כבר חדר לכל העולם ואי אפשר היה לשנות את זה. למה? אני רואה בזה יד האלוקים. הקדוש ברוך הוא רצה לומר שגם לגויים יש איזה חלק קטן בתורה. לכן ניסו לשנות את זה ללא הצלחה. וניקוד? לא, ניקוד זה טבריה, טבריאני. זה תקופת הגאונים. זה התנאים, זה המדרשים בדרך כלל, זה התנאים, זה המוראים, והניקוד זה הגאונים. יש גם תקופות היסטוריות, אם אתה רוצה גם לראות את היסטוריה כאן. זה תקופת התנאים, זה תקופת רש"י כאן מביא את המדרשים, את הגמרא, בדרך כלל את הגמרות. זה מדרשי המוראים, והניקוד זה הגאונים, בטבריה, טבריאנים עשו את זה. יותר מאוחרת. אין ספר כזה בעולם, כמו ספר יהודי. אתם יכולים לראות את זה, זה מאוד בולט. הברית החדשה של הגויים, האבנגליון, מודפסת תמיד כאותו דבר. גם בחלוקה הזאת, הרמב"ם כתב ספרי אנוש, רפואה, וספרי יהדות. בספרי יהדות יש כבר 500 פירושים לפחות על הספרים של הרמב"ם. על הספר הרפואה שלו, כמו שהוא הדפיס בפעם ראשונה, ככה זה נדפס עד היום, לא יותר. רבי יהודה הלוי כתב שירים, על כך מדפיסים את השירים שלו. הוא כתב את הכוזרי, אז אין סוף פירושים, לא אין סוף, אבל גם כן יש כמה וכמה פירושים, הרבה דברים על הכוזרי. לכן, זה גם הסבר, זה הסבר שלי. למה מקשטים את החג השבועות באלפי אילנות? יש הסבר. מקשטים את החג הרי בפרחים, יש פרחים ויש אלפי אילנות. בוא נשים לב, יש פרחים ויש אלפי אילנות. למה? חג וקציר. לא הקציר. הקציר זה אלפי אילנות, לא. יש כמה פירושים אחרים. זה לא פירוש שלי, פירוש שלי זה מה שאני הראיתי לכם פה. רגילים לומר ככה, כיוון שהתורה מחיה, אנחנו רואים את זה בארץ ישראל. אתם לא ראיתם את זה, אני ראיתי את זה. ארץ ישראל הייתה מדבר בילדותי. כשאני הייתי ילד, ארץ ישראל הייתה מדבר. הגיעו היהודים, אז התחיל לצמוח. עד אז אי אפשר היה להצמיח. הערבים, שהיו כאן לפני, בתקופת המנדט, ורואים את איך שזה צומח, הם משתגעים, שלא היו כאן, הפליטים שבאו לראות את ארץ ישראל עכשיו, משתגעים. הם אומרים, בזמננו לא צמח כלום, לא צמח. מה שגידלו הם אכלו, לא היה דבר למכור. לא רק שלא היה למכור, לא צמח, אתה פוחד שהם יגידלו, הם היו כאלה קטנים.
זה מה שאכלנו. השדפים אכלנו אותם, שדפים ירוקים. זה לא, לא הגיע ל, להיות פרינד אמיתי. אכלו אותם, הם אהבו את זה חמוץ, את הבוסר הזה, הם אכלו את זה בוסר, או את השקדים. אכלנו את השקדים הירוקים עם הקליפה. אין את השקדים של היום עם הקליפה הרכה הזאת וכל הנעימות הזאת. לא גדל כלום. כשבאנו לכאן, התחיל לגדול. זה לא רק בגלל שההבטחה האלוקית שארץ ישראל לא תיתן פריה לגויים, אלא ברגע שיש רוחניות, בבית המקדש עשה שלמה המלך קישוטים מזהב. ספר את הגמרא שהקישוטים האלה צמחו, למרות שהם היו זהב, קדושת המקום הצמיחה עליהם פירות. לכן בהר סיני, כשניתנה התורה להר סיני, בלב המדבר כתוב גם הצאן והבקר על ירועל מול הר ההוא. זה היה במדבר אין מה לראות שם. צאן והבקר? אל יראו אל מול הר ההוא, שלא יראו, ראייה, שלא יראו. צאן ובקר. לא יעלו להר לאכול את העשבים. פתאום יש עשבים, למה? וברגע שירדה שכינה, כמו ששמו את אלישע בקבר של ה... בקבר של האיש האלוקי, אלישע שם אותו בקבר של מישהו, בגלל שחיילים באו, התקיפו, אויב בא, התקיפו בתוך הלוויה, זרקו את ה... שם אותו בקבר. שמישהו וברחו. האיש הזה קם לתחייה, כששם את, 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 את הגופה של אלישע לידו. הקדושה מחיה את החומר. כמו בית המקדש, הזהר התחיל לצמוח, המדבר צמח, וחזל אומרים שגם לעתיד לבוא, המדבר סיני יצמח. זה היה, ראינו את זה כשהימית הייתה בידינו, זה היה גן עדן שם. צמח, אני הייתי בגוש קטיף גם כן, צמח נפלא. היום אתם יודעים שגוש קטיף שומם חזרה. הרבים לא מצליחים. זאת אומרת, רואים את שהרוחניות, זה מה שאני אמרתי לכם, שלא רק סופרים לעומר כדי להדגיש שאנשים אין קמח אין תורה, אלא גם מדגישים לנו אם אין תורה אין קמח. ספירת העומר, לכן מזכירים כל הזמן, עומר, עומר, עומר. אמר לנו שאם אין תורה אין עומר, לכן סופרים למתן תורה ומזכירים את העומר. כי כמו שחזל אומרים, אם אין קמח אין תורה ואם אין תורה אין קמח. לכן מזכירים את זה, אחד ההסברים, שברגע שהיה מתן תורה, הר סיני צמח. והר סיני צמח, אז אני מראה, אז אני מוסיף כבר להראות שבית המקדש הצמיח את, את הפירות של הזהב, את היצעי הזהב הצמיח, וגם המת קם לתחייה, ארץ ישראל צומחת היום, גוש קטיף התייבש. רואים שזה יש קשר עדוק בין כוח התורה, וזה אחד הדברים שצריך היה להסביר להם, מדינת ישראל עכשיו, שמראשה עולמות בקשר לבחורי הישיבות עם הגיוס, שידעו שכל ההצלחה של מדינת ישראל זה בזכותם. לכן אני הסברתי לכם שברגע שבאנו לכאן, החלב של הפרות הוא הכי טוב בעולם, פרות שבארץ ישראל. התמרים של ארץ ישראל, למרות שבין אותם מעיראק, פי עשר מניבים משהו בעיראק. הממוצע של עץ תמר זה 17 קילו לעץ, פה זה מגיע, יש עצים שמגיע ל-180 קילו. באירופה, התמר הישראלי היום זה התמר הנמכר. רוב התמרים שנמכרים באירופה זה התמר הישראלי. יותר מזה מעניין, אתם יודעים, בינתיים יש לי, אני לא זוכר מה שדברתי על זה. לקחו את הגרעינים של מצדה. לקחו גרעין של מצדה והנביטו אותו. היו שם לפני 2000 שנה? כן. הצליחו לגדל עץ תמר עכשיו, הגרעין הזה. אמנם הם מאוכזבים בגלל שזה רק זכר ולא עץ שנותן את הפרי. עץ הזכר של התמר לתמר. תמר זה שני... שני עצים שונים. זה יקר. הזכר זה נותן את הפולן, אבל את הפולן נותן את הנקבה. הפולן זה על הזכר, מהזכר. והפירות זה נקבה.
פה יש משהו עמוק, אני לא זוכר, אני עצמי נתתי הסבר, היה לי פעם השראה והסברתי למה דווקא בדל הזכר ולא הנקבה, מול האכזבה של אנשי המדע. דווקא אני הסברתי, היה לי איזה הסבר, אבל אני שכחתי, אני חושב, מה הסברתי על זה? אני יודע, אני יודע שעצים יודעים לשנות את את המיות. עץ יודע לשנות את הזכר ונקבה. לא, לא, זה, אתה אמר זה שני עצים שונים. כן, אבל עץ יודע לשנות. עץ יודע. אולי, לא יודע. ניקח, ניקח. יכול להיות, אבל כל פנים בינתיים, זה מה ש... זה הסבר אחד, למה מקשטים בפרחים, לומר שזה התורה מצמיחה, היא צמיחה בהר סיני, היא מצמיחה בכל הדורות. התורה מצמיחה בכל הדורות. זה הסבור. ולכן אני הסברתי לכם למה בלוויתן, בקידוח הנפט בלוויתן יש כאלה בעיות. כי תמר ולוויתן, אלה מרבצי הגז, שזה מסמל לדעתי את... את זכות התורה. כי החז"ל אומרים למה גלינו לבבל, בגלל שם יש תמרים, ותמרים, על ידי תמרים אוכלים תמרים, אז לומדים יותר תורה. ואחר כך, כשהעולם יגיע לשלמותו, לזה יסודת הלוויתן, התפשטות החוכמה. אז בדיוק קוראים לשני מרבצי הגז, גם לוויתן וגם תמר. ותמר בים זה בכלל מוזר מאוד, למה נתנו שם תמר לקידוח בים. אלא זה הקדוש ברוך הוא סובב שנראה שהם נכנסו את התורה, ולכן כשהתחילו להתעסק עם הבחורי ישיבות נפסקו הקידוחים בלוויתן. יש בעיות עכשיו. אני מרגיש כאילו יש קשר, הקדוש ברוך הוא מוטט לנו, עכשיו בלוויתן יש הפסיקו הקידוחים. אתם פוגעים בתורה, אז הברכה נעצרת במידת. זהו הטעם אחד. טעם שני, כדי שנתפלל על פירות האילן, ושבועות נידונים על פירות האילן. אז לכן, קודם דיברנו על העשבים, על העשבים. עוד הסבר יש, עשבים ריחניים צריך להיות גם כן. למה? כי כל דיבור ודיבור שהקדוש ברוך הוא דיבר לנו, העולם מתמלא ריח בבושם. הריח מסמל את הגן עדן. הבבא הוא, לפני מותו ראה בחלומו ש13 נערות אפרסמון הוא מקבל בגן עדן. אותו דבר כתוב בפרק שירה, כשהקדוש ברוך הוא יורד לגן עדן, אז הגן עדן מתחיל לבושם. ריח זה הדבר היחיד, לא היחידי, אבל דבר מיוחד לאדם. בעלי חיים יש להם חוש ריח הרבה יותר חזק מפותח משל הכלב, יש פי, אפילו יש כלב שהם שרים פי מיליון. יכול להריח אפילו מחלות. חומר נפץ, מחלות, הכלב יכול להריח הרבה דברים. אבל לא תראו כלב שישים ננה באוכל שלו. מה חסר עם ננה? במה? אה? במה? הכלב לא שם בושם עליו. לא פרפיום, ולא ננה, ולא ציפורן, זה רק אדם. למה? כי זה עניין רוחני. הריח נעים, שאדם אוהב את הריח הנעים, זה אדם. הבשמים, גן עדן מסמל את הבשמים. כתוב גם כן שאחד, אני לא יודע את הפירוש, הכניס אותו לגן עדן, הוא כתב שם כמה עלים. והריח של הבושם נשאר בבגד, ומחר זה בעון תעפות. הרזיר תעלים, לא רצה ליהנות מגן עדן בחייו, אבל נשאר לו הריח שבבגדים נשאר ריח, וזה היה ריח כל כך חשוב שמכר את זה בהרבה כסף, מזה התפרנס העני הזה. עוד פעם, ריח זה מסמל את הרוחניות, לכן כל דיבור ודיבור של הקדוש ברוך הוא יתמלא עולם בריח ובשמים. אז זה גם כן סמל של ה... זאת אומרת, פרחים, אמרנו זה סמל הצמיחה. פרחים ריחניים זה סמל למה שהיה הזה. וענפי אילן זה סמל מה שהשלה אומר. השלה אומר, כיוון שבשבועות נידונים על פירות האילן, אז הם מזכירים לנו להתפלל על פירות האילן. מזכירים לנו להתפלל על פירות האילן. הרבי מסאטמר הוסיף דבר יפה, אמר ככה. ט"ו בשבט
זה ראש השנה לאילנות. אז מה אנחנו עושים? אוכלים פירות. בשבועות אנחנו נדדים על פירות האילן ולוקחים ענפים. למה? וכשדנים את האדם עצמו, את הבנים, אז אומר יש לנו זכות אבות, אז מביא את הענפים. כשדברים על הענפים, על האבות, יש לנו ילדים, יש לנו פירות. וטוב לשמוע שזה יום של אילנות, אנחנו באים לפני הקדוש ברוך הוא עם הפירות. ביום של שבועות שזה פירות, אנחנו מביאים את הענפים, אומרים לו בנה שלו, יש לנו זכות אבות. זה רעיון יפה שלו, שאומר, זאת אומרת, בכל פעם אנחנו כאילו נחזים לזה, זה הכל. הרעיון שלי, זה בגלל שתורה היא צומחת. כתוב, עץ חיים מן המחזיקים בה, ועץ כל הזמן נותן ענפים חדשים, פירות חדשים. ולכן אני חושב שזה הכוונה. תורה שבעל פה זה נס מיוחד לשמור עליה, שלא יהיה שינויים. תורה שבעל, תורה שבכתב זה נס מיוחד על הכתיבה. ותורה שבעל פה זה הצמיחה. לכן אנחנו מקשטים את ה... אם היה זה כדי לומר, ולכן, גם כן, אני מוסיף ואומר, תראו גם כמה זה מעניין, עם ישראל והגויים. התורה שבכתב, מי מדפיס אותה בכל השפות? מי מדפיס את התורה שבכתב בכל השפות? רוטנברג, לא? היום, מי מדפיס את התורה בכל השפות? מי תרגם לרוסית, אתה יודע? לרוסית? גוי. שני גוי. זה גוי, זה כל השפות. השפות, התורה נתפסת בכל השפות. מה הספר הראשון בהיסטוריה שנתפס, אתם יודעים? תנ"ך. בלטינית, לא שפה יהודית. בלטינית. גוטנברג, תנ"ך. כן, אבל בלטינית, הגויים. כן, הגויים. הספר הראשון שנתפס בעברית, רש"י על החומש בלי חומש, כדי שנדע שתורה שבעל פה זה עיקר. זה היה נתפס עם החומש, לא היינו שמים לב, היינו אומרים זה בגלל החומש נתפס. אבל נתפס את זה בלי חומש, כדי שנרגיש את החשיבות של תורה שבעל פה לנו. אז זה השבועות. בשבועות יורד שפע משמיים, של כל התורה שנלמד במשך השנה, מקבל שפע משבועות. ולכן, בשבועות לומדים את כל חלקי התורה. הוא תיקון של לב שבועות, מה שמענו אתכם גם מתורה שבכתב, חלקים את ההתחלה והסוף של כל פרשה, ההתחלה והסוף של כל ספר בתנ״ך, ואחר כך את המשניות, כל מסכת ומסכת, אנחנו לוקחים את ההתחלה והסוף של המסכת, ולמורים אל הזוהר ואל ספר היצירה, כדי לומר שהשפע שיורד בחג השבועות ישפיע על כל השנה השקולה שלנו על התורה שנלמד בה. זה מה שאומרים על בבלי, שבבלי זה ירוש. אני יודע, שם אנחנו לומדים לא רק בבלי, אנחנו לומדים מכל חלקי התורה אנחנו לומדים משהו בליל שבועות כדי לומר לעצמנו שהשפע של התורה של שנה הבאה יונק מהלילה הזה ומהיום הזה שהתורה ניתנה בו בסיני, וחוזר השפע הזה כל שנה ושנה ב... התחדשות מסוימת, ולכן אנחנו משתדלים שכל חלק מהתורה יהיה לנו שייכות אליו. לכן אני אומר, זה העצים. עץ חיים מן המחזיקים בה. הגמרא קוראת לזה גם נטייה. אני רואה את הפסוק במשלי, עץ חיים מן המחזיקים בה. ועץ תמיד צומח. לכן הספרים היהודיים לא נשארים אף פעם בלי הערות ותוספות. כל ספר יהודי שלומדים בו. במשך השנים צומח. אין ספר שני שנתפס כמו שהוא, אם לומדים בו. השולחן ערוך, הרמב״ם, הריב, הראש, כל ספר שעם ישראל לומד בו, תראו מה שקרה לו. אין ספר שלא, בקיצור שולחן ערוך הוא על לפחות 80 תוספות יש עליו, 80 פירושים נוספות. עכשיו נראה הלאה מה שאנחנו... אז זאת אומרת, שתי הלחם מלמד אותנו על שני הדברים, על נעשה ונשמע, על עולם הזה ועולם הבא, על הגשמיות ורוחניות, התורה שבכתב, התורה שבכתב, מה שאמרנו, נגלה ונסתר.
כתוב לא תראה ביתה משל לכל ביתה לבוא שנים, מה שאמרתי שחזל אומרים אל תקלה שני אלא שניים, שהמצוות הן כפולות תמיד. אז אחרי שתי הלכם, זה הדעתי כאן להסביר למה שתי הלכם. המדרש אומר ככה, שזוגות, המדרש מסתכל על זוגות, אני לא אכנס כעת להסביר את הזוגות. מילה ופריאה, יש מילה ופריאה, מילה זה גם בני כתורה צריכים לעשות, אבל פריאה זה ליהודים. ציצית ותפילין. בציצית יש גם שני דברים. ציצית, יש אבא כנפו על זה גם לעולם. היה לכם לציצית, זה לנו. תחלת, וגם לעולם. תפילין, גם אותו דבר. הענק, תעניק, פתוח, תפתח. ימין ושמאל, חסד ודין. אולי לקדוש ברוך הוא מאחד אותם ידי התורה, זוכים לזה פעוד. זה מה שאני רציתי כאן להסביר את קורבן השבועות. בוא נקרא קצת בפנים, נראה אולי נשלים מה שאולי צריך להשלים עוד דברים. עולם הזה, עולם הבא, אני אגיד לכם. שבועות של ששת הימים, ואנחנו נצטרך לדבר על זה בלי נדע בפני עצמו. ביום שישי זה יום השנה של המלחמה. מחר זה יום השנה לממשלת הערבות, שנחתמה ממשלת הערבות לפני 45 שנה. לפני שוש. 45 שנה, וזה חשוב השנה, 45. יש סמכי, זה שם עדנות. 45 זה גימטריה של הוויה. השנה מתחיל. יום שישי יהיה 45 שנה למלחמה. המלחמה הזאת, לדעתי, זה התחיל אחד מהדברים של המשיח. ערבי, כתוב בסליחות, אנחנו אומרים, קלה שעיר וחותנו, את עשיו עם החותן שלו. מי החותן שלו? ישמעאל, לקח את הבת של ישמעאל. מלחמת ששת הימים היה מלחמה של רוסיה עם דרך הערבים נגד ישראל. הרוסים סיפקו להם את הנשק ואת המומחיות ואת היועצים וגם את היסים. לכן הם הפסידו. זה לא לכן הם הפסידו, זה היה נס גדול. לא יודעים כמה, אם אתה היית באותו זמן בעולם. כי זה היה מכה קשה לרוסיה. העולם ראה בזה מפלה לרוסיה, לא רק הערבים. שני מקומות רוסיה נפלה, באפגניסטן ובששת הימים. ואז כל הכוח של רוסיה הגדול, הפחד הגדול מהדוב הרוסי התמעט מאוד. שם היא נסוגה גם מאפגניסטן, היא הפסידה שם. ופה היא קיבלה גם מכה חזקה, וגם כן. וזה התחיל להביא את יהודי רוסיה לחזרה בתשובה. חבר'ה ששת הימים זה לא רק זה, זה גם השלמה לביטול הנצרות. הנצרות התבססה על שקר אחד, שהיהודים בגלות, בגלל שהם לא רוצים לקבל את הנצרות. קמה מדינת ישראל, אז אמרו, זה לא מדינת, זה כלום, כי זה לא ירושלים. ירושלים העתיקה זה לא בידיים של היהודים. ששת הימים השלים את המכה לנצרות. ירושלים, קיבלנו גם את ירושלים. זה גם כן חשוב מאוד להבין את ההיסטוריה, זה לא סתם. היחידי ששם לב לזה, מה שאני קראתי, זה היה רב יוסף פר סולובייצ'יק, יוסף דוב סולובייצ'יק. הוא כתב על זה, על הנושא הזה, שזה היה משהו תיאולוגי רציני. הוא דיבר על מדינת ישראל, הוא לא דיבר על ששת הימים, כשהוא כתב על מדינת ישראל, הוא נגע בנקודה הזאת, הוא רואה בזה נקודה מאוד חשובה, אני מסכים איתו. רק אני יודע שהנוצרים אמרו, אבל לא קיבלתם בירושלים, ששת הימים גמר את השקר. עד הסוף. לכן... הר הבית לא קיבלנו. הר הבית בשלטת הוועד הזה. בכל זאת, זה דבר בתוך מדינת ישראל. זה פשע שלנו שאנחנו הפקרנו את זה אצלם, אבל בכל זאת, ירושלים היום היא בידינו.
זה היה גם כן חלק חשוב מאוד לעניין אחרית הימים. אני פה רק נגמור את זה. יש עדיין טענה שהר הבית לא בידיים. זה כבר לא נשמע כל כך, כיוון שבכל זאת אנחנו, המשטרה שלנו שם. טוב, בוא נקרא עכשיו בפנים את המצווה. דיברנו עכשיו בעל פה, עכשיו נקרא קצת בפנים יותר. להקריא ביום חג השבועות לחם חמץ מנחיתה חדשה. זה נקרא ככתוב מנחה חדשה והם שתי כיכרות, כמו שכתוב משוותרם תביאו לחם תנופה שתיים, שני עשרונים, שתי לחמים. והעניין היה חם. שהיו מביאים שלא שעים חיתים חדשות, שפים אותם, בועטים בהם כדי הכל המנחות. זאת אומרת, היו נשים אותם בכל מיני צורות של אישה שעושים את הבצק טוב. טוחנים אותם, מנפים מהם שני מסרונים בשני מסרי נפה, ולוקחים אותם ועושים מהם שתי חלות. מביא שעור ונותנו לתוך היסרון ואורך כל חלה שבעה טפחים. זה די לחם גדול, לפחות 56 סנטימטר. ארבעה, זאת אומרת 24 סנטימטר, ארבע גבעות. כמעט 8 סנטימטרים, מרובעות היו. עופים אותם מהר ביום טוב, ולמחר אחר הנפתם היו נחלות לכהנים כל אותו יום וחצי הלילה. אותה מנחה היא ראשונה לכל המנחות הבאות מן החיתים. לא נכון, משהו פה לא נכון. גם סורים אני יכול אסור להקריב לפני העומר, לפני הרשת הלחם, אני פה יש לי בעיה, אני חושב. ראשונה לכל המנחות הבאות מן החדשים, לא מן החיתים דווקא. אני רוצה להסתכל במפרשים, אין לי כאן את ההגהות. אני חושב שיש כאן איזה טעות דפוס. הבאות מן החיתים, ומקריבים עם הלחם שבעה כבשים תמימים, ופר בין בקר אחד ואין עם שניים לעולה, וסיר לחטאת. שני כבשים לשלמים, ואלה הם הקורבנות האמורות בחומש הפקודים בפרשת במדבר. כל זה היה קרב ללחם מלבד קורבן נוסף היום שהם שני פרים, ואל אחד ושבעה כבשים לעולה, וסיר לזה מחטאת. ואלה הם הקורבנות האמורות בספר ויקרא. בפירוש נאמר, נתבהר כן בפרק רביעי מנחות, שזה יש שתי סוגי קורבנות, קורבן אחד בשביל היום וקורבן אחד בשביל הלחם. בשביל הקורבן יורים הלחם חלוט מוסף היום. אחר הנפת הלחם היה לך לוקנים כבשה שם, אז הוא אומר, אחד חיתים הבאים מן החדש. אחד חיתים. שעומר היה מתיר במדינה ושתי הלחם במקדש, כנראה אולי סורים מותר להקריב קודם. זה יכול להיות שאני טעיתי כאן. נראה שגם אומר אותו לשון. שבעת כבשים בני שנה מחתם סוד גדולה שמש, כן. שבעה כבשים עם הלחם, ובעיקר יש עוד קורבנות. זאת אומרת שפעמיים יש נוסף, שני פרים ואין אחד, שבעה כבשים לעולה, עשינו זה לחטאת, זה בעיקר, ופה כתוב פר בן בקר אחד, אלים שניים לעולה, עשינו לחטאת, שני כבשים משלמים. מאוד דומה, שבעה כבשים, שבעה כבשים, אז זאת אומרת 14 כבשים היה. אלו הקורבנות אמורות בספר ויקרא, פירוש נתבהר כן פרק רביעי מנחות, שזה הקורבן יבוא עם הלחם חלוק מוסף היום אחר הנפת הלחם היה נחל הגבלים עם כבשי השלמים. שני כבשים היו שלמים שאיתם היו מניפים את ה... עוד פעם שניים. שני הלחם,
שני פרסים שאיתם היו משורשי המצווה, כתבתי לביצועת העומר, שבסדר זה, מה שמספיק גם לשתי הלך מצד הפשט. מה אומר שם בעומר? אומר בעומר בגלל הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, שנתן לנו את האוכל. כך הוא מסביר שעיקר קורבן העומר הוא מה זה? להודות לבורא עולם על האור. להתבונן מתוך מעשה החסד הגדול שעושה השם ברוך הוא בהיותיו, לחדש להם שנה שנה טובה למחיה. ולכן ראוי לנו שנקריב ברוך הוא ממנה למה נזכור חסדו וטובה ולא יותר נהנה ממנה. הוא אומר שזו הנקודה שלהודות לקדוש ברוך הוא, לכן אנחנו מביאים גם ביקורים, ובפרשת ביקורים ודאי אנחנו עושים ככה, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אומרים, וידוי ביקורים זה כל הנוסח של אגדה של פסח לקוח ממה שאנחנו מביאים בעברת הביקורים, שנתת לנו השם את הודיה, הודיה ישראל. עכשיו, ועוד אומר לי לבי בעניין, כי מפני זה הייתה מצווה בחיטים, היא אותה מלכה בקרקות של לחם, לא סולד של מנחה, אלא לחם ממש. מלכה צהרים וקמח, לפי שהחיטים למאכל אדם, אבל כן רואי לחינם בעניין שאדם נהנה וניזון מהם, וכל זה מן השורש שנתנו בתחילה בעניין הקורבן צד הפשט, מתוך המעשה תתעורר מחשבת האדם ולדברים. ועל כן, לפי חשיבות הקורבן וחלתו הטובה, לב האדם מתעורר עליו יותר. לכן הוא אומר שזה עורר אותו נדע לך. בדיני המצווה, מה שאמרו, שאם לא מצאו חדש, יביאו מן העלייה. וגם מיישן אפשר להביא. חיטים שירדו באבים לא יביא, כתחילה בני שני יספק, אם קורא בהם משמותיכם. זה דבר נדיר, אבל שרוח סוחף חיטים ואחר כך ירד כמו גשם. דיברו על גשם של גרעינים, חיטה, אם אפשר להשתמש בזה. אישתם ששתי הלחם ולחתם בחוץ, אפייתם בפנים ככל המלכות, אין אפייתם בחיים טוב שנאמר יעשה לכם ולא לגבוה. לעצמנו מותר לבשל בחג ולא לבית המקדש. הנפת הלחם משתי כבשי השלמים הייתה נעשית אדם חיים. כהן גדול נותן אחת מן הכיכרות, זה הכהן הגדול, והשנייה מתחלקת לכל המשמרות. ויתר פרטי המדברים במלכות פרק ד' ה' ח' י' נגד מצוות זה בסחרים וכולי, כמו שכתב בצוות העומר, זה נגיד הכוונה זכרי כהונה שרופסים את העבודה בבית המקדש. זה מה שיש לי לומר על הקורבן ששתי הלחם.